הייתי בשדרות, הייתי בכפר עזה, הייתי בנתיבות. המצב הזה צריך להיגמר. אנחנו קוראים כאן לראש הממשלה. נכון שיש בחירות, נכון ש4 שנים ישנת, אבל אם מתעוררים, נותנים להם מכת מחץ, מוחקים את עזה! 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 מה זה פה? סבב! עוד סבב! מה זה טורניר? פעם אחת! נוקאוט לעזה! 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 רבותיי, למדנו שיעור גדול. ברחנו מעזה, עזה רודפת אחרינו. הגיע הזמן לרדוף אחרי עזה, שעזה תחזור למצרים, למורסי! עזה למצרים! עזה למצרים! עזה למצרים! עזה למצרים! עזה למצרים! עזה למצרים! רבותיי, אין כאן לא פתרון מדיני ולא דיבורים. עם עזה מדברים בכוח! עכשיו אתה בואי! כמה דקות, מה שיש לך? עוד לפני הזקה באתי. אם ילדים נהרגים, אם ילדים עושים במכנסיים בשדרות, הדבר הזה חייב להיפסק, להפסיק את המשחקים. מה זה 200 גיחות רק 15 הרוגים? אנחנו רוצים 15 גיחות עם 2,000 הרוגים! הגיע הזמן לומר, המשחק נגמר, הטורניר נגמר, אנחנו דורשים כאן מנתניהו, אנחנו דורשים כאן מנתניהו, הכנופיה הזאת בעזה צריכה לחזור לתוניס או למצרים, אין יותר משא ומתן, אין הסכמות, אין תעדיה, אין הודנה, מורידים אותם על הברכיים ונותנים להם בעיטה באחוריים. רבותיי, הגזענים האלה שם, הגזענים האלה כל עוד ירו על תושבי שדרות הם שתקו! על עזה הם מתעוררים! הם גזענים! שמאלנים החוצה! שמאלנים החוצה! שמאלנים החוצה! שמאלנים החוצה! שמאלנים מעזה! שמאלנים מעזה! שמאלנים מעזה! שמאלנים מעזה! שמאלנים מעזה! שמאלנים מעזה! עם ישראל חי! עם ישראל חי! עם ישראל! עם ישראל חי! עם ישראל חי! עם ישראל חי! עם ישראל! עם ישראל! עם ישראל חי! חיילי צה"ל יכול להיות שתוך כמה שעות נכנסים לתוך עזה לנקות שמה את כל מה שצריך לנקות. אנחנו אומרים להם, אנחנו אומרים להם, אל תיזכרו לא בגולדסטון ולא בכלום, תשמרו על החיים שלכם. אם מישהו מסכן אתכם, תשחררו צרור, תלחצו על ההדק של הפגז, תשחררו. רוצים אתכם בבית שלמים, שמחים. אוהבים את צה"ל! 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 מדיניות הרופסת ששמעו לשמאלנים 4 שנים, עד תל אביב נהיו שבויים. הפכנו להיות שבויים של כנופיה. הם צריכים להבין שיש להם עסק עם מדינה מג'נונה, לא עם מדינה שעושה חשבון. אנחנו נהיה את המג'נונים שהם התחננו לנשום. זה מה שצריך לעשות. לא ייתכן שאימא ל3 ילדים בת 26
תיפגע בתוך ביתה. אני אומר לנתניהו, לפני שאתה נותן לתושבים שלך לחם, לפני שאתה נותן להם כל דבר אחר, תן לתושבי מדינת ישראל ביטחון. וביטחון זה למחוק את עזה! למחוק את עזה! למחוק את עזה! אם נתניהו מתלבט שישלח את ברק לחופשה, ייתן לי שבועיים להיות שר ביטחון! זה הכל! אני בטוח שצה"ל יודע לעשות את העבודה. אני בטוח שהטייסים שלנו יודעים את העבודה. אנחנו צריכים לשים לזה סוף. רגע, תן לו לסיים, וואלה, צה"ל, תנצחו את הערבים בסולות האלו. שתקחו אותם קיבינימט. טוב מאוד! מי שלא מאכל כפיים בזונות! רגע, גם יש משהו להגיד, רק שנייה, משהו קטן. אווירה יותר חגיגית. עזה היא זונה! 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 לשלטון! בן-ארי לשלטון! בן-ארי לשלטון! בן-ארי לשלטון! בן-ארי לשלטון!